הפטיטי C, או דלקת כבד נגיפית מסוג C, היא מחלה מידבקת, הנגרמת על ידי וירוס ה-HCV, ומועברת בדרכים שונות באמצעות מגע עם דם נגוע. היא יכולה להוביל להתפתחות מחלה חריפה למשך חצי שנה, ואז להחלמה ספונטנית ללא טיפול. אך למרבה הצער... רוב הנדבקים יפתחו מחלה כרונית, העלולה להתבטא בפגיעה קשה בתפקודי הכבד. על המחלה, מאפייניה והגורמים לה, בסרטון הבא. נגיף ההיפטייטיס C, או נגיף דלקת הכבד מסוג C, הוא נגיף שחודר לגוף דרך האור ומתיישב בתאי הכבד. על ידי כך שהוא מתיישב בתאי הכבד, הוא גורם לדלקת כבד כרונית. כאשר דלקת הכבד הכרונית הזאת לאורך שנים עלולה להתפתח למחלת כבד קשה עם הצטלקויות של הכבד ולמעשה יצירה של מצב שנקרא שחמת הכבד או צירוזיס, בה הכבד מצולק וחולה. המחלה נמשכת לאורך שנים כאשר החולים סובלים מאי ספיקת כבד ומסיבוכי צירוזיס, למשל דימום מדליות, צהבת קשה. ולעיתים בחלק מהחולים גם עלול להתפתח סרטן הכבד. דרכי ההידבקות של המחלה כוללים מתן דם לפני שנת 92', זה כולל דם ומוצרי דם, זה יכול להיות משימוש בסמים על ידי מחטים מזוהמות, זה יכול להיות על ידי קעקוע במקום לא סטרילי או ניזום או פירסינג, לפעמים הנגיף יכול לעבור בזמן הלידה, בהעברה מהאם. לילוד, לפעמים גם ביחסי מין, אם כי הצורה הזאת של העברה אינה שכיחה, וב-40% מהחולים אין לנו שום גורם מכוון, ויכול להיות שמדובר בקבלת זריקה בגיל צעיר של ויטמינים או חיסון על ידי מחטים מזוהמות. האבחון המוקדם הוא חשוב, מכיוון שיש לנו היום טיפול שבהחלט יכול לעזוב ולרפא את המחלה בשיעור ניכר מהחולים. חולים שנמצאים בסיכון מלבד הגורמים הידועים כמו קבלת דם לפני שנת 92, שימוש בסמים וכולי, הם גם העולים החדשים מברית המועצות לשעבר, ולכן אנחנו ממליצים לעולים החדשים, לעולים החדשים שעלו מברית המועצות לשעבר להיבדק לנגיף או להימצאות המחלה. צריך לזכור שלא קיים חיסון לצערנו למחלה, לא כמו שב... מחלות נגיפיות אחרות, ולכן החשיבות של גילוי מוקדם וטיפול מוקדם היא בהחלט רבה מאוד, ויש לדאוג שכל מי שהיה חשוף או ברמת סיכון, כמו שהזכרתי, בקבוצות הסיכון, חייב להיבדק ולטפל אם נמצאת המחלה.